לתת את הנשמה ואת הלב, לתת כשאתה אוהב. שלום, ערב טוב ברוכים יקרים, ותודה שבאתם להשתתף איתנו בערב מיוחד זה, ערב הוקרה למתנדבי מתנ"ס עולמות 2014. מתנדבי מתנ"ס עולמות ואורחים יקרים, אנשים טובים באמצע הדרך, נדמה שזה רק בשירים, עד שאתכם מכירים. אתם מוכנים להירתם ולהשקיע מכספיכם, מזמנכם, ולעשות טוב ולשמח אנשים וכל מי שנקרא בדרככם. אתם עוסקים מדי יום בעבודת קודש ומאירים את העולם במעשים טובים. כל המציל נפש אחת מישראל כאילו הציל עולם מלא. אתם מתנדבים יקרים, מצילים בדרככם המיוחדת רבים. אני מאחלת לכם שתמיד תזכו להיות בצד הנותן ולא בצד המקבל. לא בשקיעה, לא בזריחה, לא במראה הים הזוהר, היופי הוא בליבנו פנימה, לא בשום מקום אחר. היו ברוכים. צדקה וחסד. מה משמעותם? צדקה מתייחסת לתרומה כספית. חסד הוא מעשה שאנחנו עושים בגופנו, בכספנו ובכוונתנו הטובה. בחסד אנו נותנים מעצמנו, ולפעמים הרבה יותר קל לתת כמה עשרות שקלים מאשר לטרוח ולהכין ארוחה חמה לאישה יולדת שעברה איסורים, או לחטט רגליים לביתו של אדם נתקע וחולה. לחסד יש מעלה גדולה הרבה יותר ממעשה של צדקה. מספרים על מור עוקבא שהיה מניח כל בוקר 4 זוזים, ערך של כסף רב בימי התלמוד. זוזים אגב נקראים ככה כי כסף זז ממקום למקום. מור עוקבא הניח ליד ביתו של העני מדי יום 4 זוזים על מפתן דלתו, ובוקר אחד החליט העני לגלות מי האדם שמיטיב עמו. התחבא העני מאחורי הדלת ופתח את הדלת להציץ לראות מי גומל איתו חסדים. ופתאום הוא מבחין בזוג אנשים, במר עוקבא וברעייתו. ראה מר עוקבא שהעני מסתכל עליו דרך אחריו והתחיל לרוץ עם אשתו כדי שהעני לא יתבייש ולא יזהה אותם. הגיעו לתנור, נכנסו פנימה לתוך התנור. פעם היו תנורים גדולים, לא כמו התנורים של היום, והיה מקום לשניהם ברוחב. רבי עוקבא נכווה מהגחלים של התנור ברגליו, ואשתו נשארה ללא פגע וללא קביעה. אמרה לו אשתו, עוקבא בעלי היקר, הנח רגליך על רגליי, כי אתה רגליך בוערות, ואילו אני לא נפגעתי. הניח עוקבא רגליו על רגליה של אשתו. שאל אותו עוקבא, ולמה רגלייך אינן נכוות? הרי את עמדת בין הגחלים בדיוק כמוני, כיצד זה לא נכוות? אמרה לו אשתו, בזכות ההבדל בין המעשים שלנו, שאתה מרבה בצדקה ואני מרבה בחסד. אני מגישה לעניים מאכלים מוכנים וטעימים להנאתם, והנאתם היא מיידית. אתה לעומת זה נותן להם כסף, שזה חשוב, אבל לא כולם יכולים להשתמש בכסף הזה, לא כולם יכולים ללכת לדאוג לעצמם ולהזין את עצמם. עושר חומרי הוא דבר חיובי, כל זמן שמשתמשים בו באופן הולם. פרשת השבוע מלמדת אותנו שחפצים שעל פניהם נראים חומריים ויוקרתיים ביותר, יכולים לשמש לעבודת השם. כל דבר שמשתמשים בו באופן נכון, ניתן לרומם אותו ולהשתמש בו לקדושה, לעניינים רוחניים. הרבי מלובביץ' ביקר פעם במחנה קיץ שבו היה תלוי
שלט בקיוסק המקומי שאמר, הכסף הוא שורש כל רע. העיר הרבי שהשלט אינו נכון. כסף, כמו כל דבר אחר, יכול לשמש למטרות טובות ולמטרות רעות. הכל תלוי באדם המשתמש בו. אדם בא לעולם וידיו קפוצות. כשתינוק נולד ידיו קפוצות. לא תקפוץ ידך, פתוח תפתח את ידך. תינוק קטן רגיל שכל דבר מגיע לו. הוא רוצה את זה ותופס את זה ביד, ואפילו שהולכים לרופא הוא תופס ברגליים את החפץ, ושהוא קצת יותר גדול הוא חוטף לחבריו את החפצים, וזה גם ממשיך בחיים הבוגרים. כאשר יש לו צריף קטן הוא רוצה להרחיב לדירה יותר גדולה, ואחרי זה לווילה. אם יש לו אוטו קטן הוא רוצה סוסיטה, ואחרי זה קדילק, ובסוף ג'יפ אדום, ואין גבול לרצונות. אוהב כסף, לא יסבע כסף. נותנים לו מנה, רוצה 200. כאשר אדם נפטר מהעולם, הוא נפטר עם ידיים פשוטות, ידיים פתוחות. בתכריכים אין כיסים, לא לוקחים שום דבר, רק מצוות ומעשים טובים. מספרים על רבי ברוקה שהיה מהלך בשוק, והיה רגיל אליהו לפגוש אותו, כי היה רבי ברוקה צדיק. ופגש אותו אליהו בשוק ושאל אותו רבי ברוקה, ספר לי אליהו, מי בין ההולכים בשוק ובין העולם הבא? הצביע אליהו על 2 אנשים, והראה בידו על 2 ליצנים, בטחנים, שהולכים ומתבטחים, מתגלגלים מצחוק ומתעוללים. אמר לו אליהו הנביא, רבי ברוקה, 2 אלו הם בני העולם הבא. התפלא רבי ברוקה ושאל את אליהו, אין בני העולם הבא? וכי חסר ליצנים בארץ? הרי כתוב, ובמושב ליצים לא יושב. איך זה יכול להיות? אמר לו אליהו, 2 הליצנים האלה שמסתובבים בשוק, נשאל אותם ונשמע מה הם אומרים. שאל אותם רבי ברוקה, מה מעשיכם? על שום מה אתם זוכים לעולם הבא? מה אתם עושים בחיי היום-יום? אמרו לו הליצנים, אנחנו צוחקים כל היום. אנחנו פוגשים בשוק אנשים עצובים ואנחנו פשוט משמחים אותם. אמר ברוקה, אילו באמת 2 הליצנים האלה מזומנים לחיי העולם הבא. לתת כמו הפרחים, סתם מפיצים ריח לכולן, בלי חשבונות, בלי תמורה, סתם משום שהם פרחים. אשריכם מתנדבים יקרים. יאללה בלגן. לכל אדם יש עיגול בלב, עיגול שמחה. לפעמים העיגול קטן, אך הוא יכול לגדול ולגדול. כאשר העיגול גדול, הוא שולח עיגולים קטנים למקומות נסתרים בגוף, שלפעמים כואבים. יש אנשים שעיגול השמחה שלהם קטן, ולנו יש תפקיד, לעזור לו לגדול. ודאי שואלים אתם איך? כל אחד מאיתנו חושב על דרך. אפשר להביא לו סוכריה, לתת לו פרח, לשיר לו שיר, לצייר לו ציור, או אפילו לומר לו, בוקר טוב, מה שלומך הבוקר? והכי חשוב, לעשות את זה בכיף, בשמחה, מכל הלב. שתזכו לעשות תמיד הרבה עיגולי שמחה לאחרים, ובזכות שתגדילו עיגולי שמחה לאחרים, גם שלכם יגדל. תודה על כל מה שבראת, תודה על מה שלי נתת, על אור עיניים, חבר או 2, על מה שיש לי בעולם.